שיר לירושלים, כתבה ריקי זקן. נסענו לירושלים העיר, בין חומות, לשיר לה שיר. במשכנות שעננים, מול עיר דוד, ובגן הפעמון, שרנו לירושלים, פזמון. מסוס תבל, קריה, ירושלים, רב, יופיה. העיר הנבחרת, עיר ציון, לה לא אב ולא אדון. בימין משה, נשמע קול שופר, כולם שבו אל הכפר. ירושלים, עיר הבירה, ירושלים, עיר השלום, ירושלים, לך נשיר, עד תום. מסוס תבל, קריה, ירושלים, רב, יופיה. ריקוד האורה, כתבה ריקי זקן. האורה באה העירה, אורה לי, אורה לה. צעד צעד במעגל, האורה באה העירה, אורה לי, אורה לה. צעד, צעד, כולם רוקדים את ריקוד האורה, פה ושם. האורה באה העירה להעיר את כולם. אורה לי, אורה לה, ריקוד לחג נפלא. חג לדגל, כתבה ריקי זקן. דגל ישראל כחול לבן, במרכזו מגן דוד קטן. מתנוסס רוקד בעדינות ביום העצמאות. יום העצמאות וחג לדגל, דגלים מתנוססים שם וכאן. במרכזם מגן דוד קטן. חג לי, חג שמח, עם דגל מתנוסס. רוקד בעדינות ביום העצמאות. אהבת חינם, כתבה ריקי זקן.
בואו ונוהב. אהבה היא בחינם. שנאה היא סתם. אין לה טעם. בואו ונוהב. אהבת חינם עכשיו. רק ילדים חכמים יודעים לסלוח. רק ילדים חכמים יודעים שבסליחה יש כוח. מתוך כעס יוצאות המילים הלא נכונות. מתוך כעס המילים מתבלבלות. בואו ונסלח, סתם כך. בוא חברי, אהיה לי אח. בואו ונוהב, ככה מן הסתם. אהבה היא בחינם. יום לשלום, כתבה ריקי זקן. עוד יבוא היום, ואני לא פוחד מאף יום שיבוא לשלום. יבוא כך פתאום, היום שאני מחכה לו, ואני קורא לו. ואומר לו, בוא יום, בוא, כבר היום. אני לא פוחד מאף יום שיבוא פתאום. ולמה אחכה כך באמצע כל יום? ולמה אשתוקק בכל זמן ובכל מקום? לאור שלום בתחלת, לנוע אל הקשת. יום פורח, יום זורח, כי היום אני שמח. למצוא את חבריי הטובים, בשביל אהבה צעדים, גם הם יודעים. עוד יבוא היום, והם לא פוחדים מאף יום שיבוא לשלום. יבוא כך פתאום, היום שהם מחכים לו. אולי נמצא את עצמנו ביער אחד, מטיילים יד ביד. נהנים מפריחה משגעת, מניחוח לא מוכר. אולי נטפס על השלג, נתכסה בלבן. נחליק, ומעלינו יצחק הענן. בוא יום, בוא כבר היום, אני לא פוחד מאף יום שיבוא לשלום.
ירושלים של כולם. כתבה ריקי וקן. עיר זהב וחומה, ירושלים של כולם. משכנות שעננים, בשבילים צרים צפופים. היו שם צעדים, עברו שם חיילים. נפלו על אבן ירושלמית. אבני ירושלים הקטנות ידעו הן מלחמות. צעדי חיל בין החומות. אבני ירושלים הקטנות, למודות מלחמה, למודות תפילות. אבני ירושלים הקטנות, למדו לומר שלום בכל השפות. עיר זהב וחומה, ירושלים של כולם. אלבש לי חג. כתבה ריקי זקן. אלבש לי חג, לבן חדש, מנצנץ בדש. זר פרחים על ראש פורח, היום שלי שמח. אלבש לי חג אצל הגן, תנה עם פירות אילן. הגן פריו נתן, פרי חדש ורענן. ברכת החג היום בגן. אלבש לי חג, לבן חדש, מנצנץ בדש. זר פרחים על ראש פורח, היום החג שלי שמח. אלבש חיוך מיוחד. אלבש לי חג